ערב טוב, לפני שנה נתחיל עם התוכנית, הבטחתי להתייחס למאמר של קלמן ליבסקינד, שבו תקף בחריפות ובשומעות גנאי עיתונאים בימין וגם אותי. אני מבטיח להיות בהתייחסות שתכף תשמעו ענייני. סיפור המעשה מתחיל עם סדרת התחקירים שקלמן עשה על בית המשפט העליון, ובהם הראה את ניגודי העניינים ואת ההתנהלות הבעייתית של חלק משופטי העליון. ואז, לפני כשבוע, אחרי כל המאמרים האלו, הוא קרא לנתניהו ללכת. בשם מה? בשם אחדות ישראל. תומכי ימין רבים התפלאו על המסקנה הזאת של קלמן לאור מה שהוא כתב על בית המשפט ומה שהוא חשף עליו. אם כבר, הוא היה צריך לקרוא לחיות נשיאת העליון להתפטר. בצביר, בצירוף מקרים ממש מעניין, באותו זמן, עוד מספר עיתונאים בציונות הדתית גם קראו לנתניהו להתפטר. תומכי הימין התפלאו על התזמון של מספר כתבים שכתבו את אותו הדבר כמעט ממש נגד נתניהו. ולכן החל גל ביקורת לגיטימי. בשאלה מה קרה לקלמן ולחלק מעיתונאי הציונות הדתית ומדוע זו המסקנה שלהם. היה גם מי שזכר שבעבר קלמן כתב שמטופש לעיתון שרודפים אחרי נתניהו. תקשיבו טוב, אני חוזר על זה. קלמן כתב שמטופש לעיתון שרודפים אחרי בנימין נתניהו. לפחות את המשפט הזה הוא יתקן, חשבו המבקרים של קלמן, אבל גם לא, לא לשנות את המשפט הזה. כאילו לא למדנו כלום מהתחקירים על בית המשפט. ועוד בסוף לקרוא לנתניהו ללכת, זה היה עבור חלק מתומכי הימין יותר מדי. פשוט לא הגיוני. האם מותר לקלמן לבקר את נתניהו? בוודאי. האם מותר לבקר את קלמן על דבריו ועל התזמון שלהם? כנראה שלא לכולם זה ברור שכן. אני כתבתי נגד נתניהו הראשונה הרבה יותר מקלמן, וגם לעיתים ספגתי ביקורת על זה. זה לא היה נעים, אבל המשכתי הלאה. אבל קלמן... הוא לא מסוגל לקבל ביקורת. ואז הוא פותח במתקפה מכוערת ומלאת בוז וזלזול אמיתי. אומרים שאדם ניכר בכיסו כוסו וכעסו. ואז רואים את רסיסי האמת שיוצאים ממנו. מצער לראות מה יצא מקלמן בכעס שלו. כך כתב על אותם שומרי מסורת קלמן ליבסקין. זרם עכור. בזרם הזה התפתחה פרקטיקה של בטלה. זרם שרוכש בוז עמוק לכל מה שהמילה עיתונות מסמלת, זרם שאין לו עניין בנתונים ובעובדות, וכולי וכולי וכולי. מדוע קלמן, שמעביר ביקורת על כל דבר שזז, אינו מסוגל לקבל ביקורת מאנשי המחנה שלו, ובמקום זה מרסס אותם אחר כך בבוז כה תאומי. אני באמת אומר לכם, הייתי בהלם, אין לי מושג, אבל בואו נמשיך בעניין עצמו. אחרי הטור של קלמן, עם המסקנה המוזרה לגבי נתניהו בשבוע שעבר, לא אמרתי מילה. למען האמת, זה גם לא עניין אותי. אז קלמן אמר, אני מכיר כבר את הטיקיטקה של עלי התאנה בימין. כותבים משהו שנראה קצת ימני, או נגד בתי המשפט, הופ! צריכים להאזין ישר בביקורת על נתניהו, כדי שהשמאל יהיה מבסוט. וככה יקראו להם עיתונאים. בזה אין שום דבר חדש. אבל אחרי מספר ימים, סיפרתי בתוכנית שלי, שמנדלבליט נפגש עם עיתונאים מהציונות הדתית, ואני עומד על זה, מנדלבליט נפגש עם עיתונאים מציונית, מהציונות הדתית, ושאלתי האם זה השפיע על חלק מאותם אנשים שכתבו את התיאורים שלהם נגד ראש הממשלה. כמו כן סיפרתי שגם לי הציעו פגישה כזאת, אני סרבתי. למחרת, היו כאלה שערערו על מה שסיפרתי, ואז כנרת בראשי, באמת מיוזמתה, הטילה פצצה. היא אמרה שממקורותיה היא יודעת. שאיילת שקד ניסתה לארגן לי פגישה עם מנדלבליט, אחרי שזה האחרון אמר שהוא ישמח לפגוש אותי, ואני סרבתי. ועוד הוסיפה כנרת, שהניסיון של שקד לארגן פגישות עם מנדלבליט, מנדלבליט, סליחה, לא היה רק איתי, הוא היה עם עוד עיתונאים. בום! מה אומרת פה בעצם כנרת? שיש לנו יועץ משפטי שהוא פעיל פוליטי, שמשתף פעולה עם שחקנים, שמטרתם הפוליטית היא להפיל את נתניהו. זה הסיפור פה! מדוע בחר קלמן לא לענות כן או לא לשאלה של כנרת, האם הוא נפגש עם מנדלבליט או לא? מאיפה שיגרון הגדלות הזה לא לענות? מה הבעיה להגיד, אני לא הייתי מאלה שנפגשו. מה הסיפור? מדוע בחר קלמן במאמר האחרון שלו להאמין למשרד המשפטים שטען שלא הייתה בקשה כזו, ולא לכנרת שאומרת שאכן הייתה, תאמינו לי, אין לי מושג, מדוע גם בחר קלמן לשקר ולומר עוד בכותרת, שלא היה תדרוך מסתורי של מנדלבליט, וכן היה תדרוך, גם זה לא מובן לי. כי הרי היה תדרוך, ועוד איך, והוא נמשך על זמן. רק לא היה ברור אם קלמן ישתתף בו או לא. וקלמן לא עלה למי ששאל אותו. בואו נמשיך הלאה. אחרי שהיו כאלה שטענו שאין שום בעיה להיפגש עם מקורות, כולל מנדלבליט, תראו מה צייצתי. הסיפור אינו הפגישה עם מקורות. איש לא, לא שולל את זה. הסיפור הוא על יועמ"ש שתפר. שפוחד כעת מהמשפט של נתניהו, ורוצה שהוא יפרוש. ולכן חבר לפוליטיקאים אנטי ביבי, וביחד הם ניסו להפעיל את האג'נדה האנטי ביבי. ולצערי, חלקם כך עשו, מכאן שיש לנו, מכאן שיש לנו יומוש פוליטי שצריך לעוף. שימו לב, מנדלבליט, לא קלמן, אפילו לא עיתוני הציונות הדתית, הם לא הסיפור. מנדלבליט. עוד צייצתי, הערב אספר לכם איזו דמות ציבורית מפתיעה. דוחפת ונותנת רוח גבית לפרסומים ולסיפורים נגד שופטי העליון. כלומר, הבהרתי היטב שאני מכוון למעשיו הפסולים של מנדלבליט. ובאמת שעיתונאי כזה או אחר, בציונות הדתיות או לא, כולל קלמן, חבר'ה, האמת, הוא לא ממש מעניין אותי. כי העיתונאי, אפילו לא קלמן, הוא לא הסיפור. מנדלבליט הוא הסיפור. אבל קלמן התעקש להפוך את עצמו לסיפור. כי האגו של קלמן גדול. מה זה גדול? ענק. עכשיו בואו נדבר רגע על עיתונות, וננסה להבין מהו סיפור, וכמה חשוב ההקשר שלו, ובאמצעות זה אני רוצה להשתמש במשל. אני אוהב משלים. המשל הוא על קבוצת הפיל, העז והנמלה. כדי להבין מהו סיפור, ואיך עיתונאים עובדים באופן עקרוני, אפשר לחלק את העיתונים לשלוש קבוצות. קבוצת הנמלה... קבוצת העז וקבוצת הפיל. כן, אמרנו את זה כבר, חזרנו. העיתונאים בקבוצת הנמלה באים עם אג'נדה. מה שקורה במציאות פחות מעניין אותם. מה שמעניין אותם זה לקדם את הדעות שלהם. קחו למשל את רביב דרוקר, שהוא חבר קלאסי בקבוצת הנמלה. הוא שונא את נתניהו, אז הוא ייקח כל סיפור, אפילו קטן כזה כמו נמלה, ויעשה ממנו פיל. למשל, גלידת פיסטוק, הוא יפתח עם זה את החדשות. למה? כדי לקדם את האג'נדה שלו. זה קבוצת הנמלה. אם תשאלו חברים בקבוצת הנמלה כמה זה אחד ועוד אחד, הם ינונו כמה שבא לי. כי מה שחשוב להם זו המטרה שהם רוצים לקדם. הקבוצה השנייה זו קבוצת הפיל. מדובר בחבורה אידיאליסטית שזועקת, תפסיקו למרוח אותנו בשטויות. בואו נדבר על הפיל שבחדר. וגם אם לא רואים את כולו, מספיק להם מקטע אחד של פיל, כמו של ארכיאולוגים, אתם יודעים שאני ארכיאולוג, מספיק מקטע אחד של בניין. כדי לשחזר את הבניין, או להבדיל לפאנטולוגים. מספיקה עצם אחת כדי לשחזר חיה שלמה. דוגמה לחברים בקבוצה הזאת הם אבישי בן חיים, או אל סגל. הם לא נורא גאים להיות עיתונאים. אבישי בן חיים אפילו אומר את זה במפורש, שהוא הרבה יותר מעיתונאי. הם עסוקים בתיקונו של עולם, מתוך השאלה מה לא בסדר פה, ומתוך זה הם חוצבים ראיות והוכחות למקטע של המציאות, אותו הם ראו. הם לא מחכים לאף אחד. חברים בקבוצה הזאת, שאני מקווה שאני ראוי להימנות איתה, הם הסיכוי לשינוי אמיתי פה. הקבוצה השלישית זו קבוצת העז. חברי הקבוצה, וביניהם קלמן, מצטיינים בעיוורון רב למה שקורה בתוך החדר שבו הם חיים. את חברי הקבוצה הזאת בקלות משיחים מהסיפורים האמיתיים, באמצעות זריקת עז, או במילים אחרות, ספין. זורקים לכבונם ספין או עז, ואז הם מאושרים, הם בודקים את העז. ארבע רגליים, כן, שתי קרניים, כן. מצליבים מקורות, מודדים ומכריזים, יש לנו עז. איז. איזה תחקיר, איזו רמה, ממש בדיקה מדוקדקת. אלוף קלמן, קחו לדוגמה את פרשת גלנט, שקלמן חשף, שכולם עפים עליו, שהיא כמובן עז קלאסית, אבל תקשיבו פה טוב. הרי מה היה לנו פה, במדינת ישראל המתוקנת, הטהורה, שכולה בסדר גמור? ואל תגידו את השם ליד בן ארי, שראיתם איך הגיבו לה, כדי שלא נצחק. מישהו הדליף לקלמן שלגלנט יש חריגת בנייה. מה עושה חבר בקבוצת העז? בודק מיד את ההדלפה. מצליב, מאמת, שאכן יש חריגה, והנה מינויו של גלנט נמנע. וקלמן עיתונאי ענק, הוא מנע את מינויו של גלנט, נכון? לא נכון. כי הסיפור האמיתי שהיה פה, זה שבכירים מאוד במטכ"ל, ניסו למנוע את מינויו של קצין בכיר לתפקיד הרמטכ"ל. זה לא משנה מה אתם חושבים על גלנט. זה הסיפור. סוג של פוטש בצמרת מערכת הביטחון, אבל קלמן חוגג על חריגת הבנייה. תו, הבנייה, תוך כדי זה שמישהו השתמש בו, כי מישהו הדליף לו את זה למטרותיו, והצליח למנוע את מינוי גלנט. האם ראוי לפרסם? ברור. אבל ההקשר, ההקשר... אז קלמן יכול לומר, מנעתי את מינוי גלנט. אני לא סתם עיתונאי. אני עיתונאי שהעפיל רמטכ"ל. כאילו זה איזה אות כבוד, הפלתי רמטכ"ל, אבל פספסתי את הסיפור. אוקיי. Okay. זה שהוא שיתף פעולה באופן מביך עם הפוטש. האגו, חברים. האגו הוא שמדבר. ולעזאזל השליחות והאמת העיתונאית. יש פיל בחדר. נטו לקלמן זנב של פיל, ולק... וקלמן מודד ומצליב, ובודק ומאשר בכותרת ענק. יש לנו חבל קפיצה. תראו מה גיליתי בעבודה עיתונאית. את הפיל הוא לא רואה. אתם בטח חושבים שזו דוגמה יוצאת דופן. אז זהו שלא. בואו נדבר רגע על הטור האחרון של קלמן, שעסק בהתגללות על עיתוני הימין, כולל עליי, ערב יום כיפור. בטור של שלושה עמודים, הוא נכנס בחבורה של עיתונאים מהימין, שהעזו לשאול מה קרה לו. ותוך כדי, כדי הוא מסביר שהוא לא נפגש עם מנדלבליט. אוקיי, הוא גם מכחיש שהיה תדרוך של מנ... מנדלבליט. אבל הוא בכך לא אומר את האמת. הוא גם אומר שאיש לא שאל אותו לפני אם הוא נפגש עם מנדלבליט. וגם זו לא אמת. כי שוב, כנרת בראשי שאלה אותו אם הייתה פגישה כזאת. אבל לקלמן לא היה ראוי לענות לה, אז הוא לא השיב לה. כלומר, שוב קלמן מתעסק באגו שלו. ובחוצפה של אלו שהעזו לשאול שאלות על המסקנה המוזרה שלו, תודו, לאור הטורים שהוא בעצמו כתב, שהבעיה בערכת המשפט, אז למה ביבי שילך? למה? אבל בסדר, זכותו, זכותו. במקום לענות בפשטות, הוא ממש עשה הכל כדי להיות בלב העניין. אבל מה אפיל פה, אם לא הסיפור שלו עיתונאים? מה הסיפור הגדול חוץ מקלמן, באמת בנושא הזה, ששוב קלמן מפספס? אפיל הוא הראיה שניתנת לטענה של נתניהו שהיועץ המשפטי מנ... מנדלבליט הוא פעיל פוליטי. כי לתפירות וניגודי עניינים אבל השקרים של מנדלבליט, התרגלנו. אנחנו מכירים את הטיעון הזה. אבל להוכחה שהוא פעיל פוליטית בחברה לפוליטיקאים ובארגון פגישות עם עיתונאים, להשם העברת מסר משותף לו לא ולהם, זה חידוש. חידוש ענק אפילו. בכל מדינה זה היה מרעיד את הסיפים, תמות הסיפים. אבל פה, קלמן, זה לא סיפור עיתונאי מעניין? לי נראה שכן. וזה סיפור שבשני טלפונים אפשר להשיג ולאמת. אבל הסיפור הזה הוא לא היה חלק מהעז שזרקו לקלמן שחי על ההדלפות ולא לפתוח את העיניים. אז למה שקלמן ירים את ראשו וישאל שאלה, מה עם המהות? מה זה אומר? מה אנחנו לומדים מפה? את קלמן זה פשוט לא מעניין. אז שוב, יש לכם דוגמה במה קלמן מתעסק ומה באמת חשוב. ואיך במעשיו הוא מסייע עם כל המדידות האלה והצלבות להסתיר את האמת. ולכן לא כועסים עליו בתאגיד, הם עפים עליו. ותאמינו לי, זה לא בגלל שהוא עיתונאי טוב. אתם לא מאמינים לי? אולי אתם תצהירו להסביר את החיבוק שקלמן מקבל מכל השמאל, כולל דובר משרד המשפטים והאתר הרשמי של פרקליטות המדינה. רואו, הם כל כך נבהלו מהתחקירים שלו, שהם מחבקים אותו ומעללים אותו. כי גם שם הם יודעים שקלמן שייך לקבוצת העז, שמחכה להדלפות מבעלי אינטרסים. ואז הוא, כדובר מיומן, יאמת ויפרסם ויצליב. ולא ישאל את כל השאלות הקשות. הוא תמיד יפרסם את העז שבאמת שולחים לו, ולא את מה שבאמת מאיים על המערכת. וככה, חברים, לא יהיה שינוי. קלמן אף פעם לא יקום בבוקר וישאל, מה מקולקל פה? בכל כך הרבה תחומים, ויצא למסע מפרך. אני רוצה לספר לכם, אראל סגל, כל לילה יושב, לילות רבים, ומנסה למצוא תימוכים. לרעיונות ולמציאות שהוא רואה. הוא לא מרקע להדלפות, כי הוא בא באמת לשנות ולעשות תיקונו של עולם. אני מקווה שאתם מבינים את ההבדל. את ההבדל. כדי להילחם בהגמוניה, זה לא יספיק לתקן התנהגות כמו של קלמן. ולכן רק עיתונאים מקבוצת העז, בדרך כלל, הם אלו שיכולים להשתלב בכלי התקשורת של ההגמוניה. הם מתרכזים בטפל ולא בעיקר, העיקר האגו שלהם. חברי אבישי בן חיים, הוא אומר שההגמוניה אינה מודעת להגמוניותה. אני לא מסכים איתו. אני חושב שההגמוניה מודעת להגמוניותה. אבל הזהירות של עלי התאנה הימניים בתקשורת כדוגמת קלמן, מעידים שהם בהחלט מודעים להגמוניות הזאת ונזהרים. טיקי טקה, זוכרים? אורי אורבך, זיכרונו לברכה, אמר, אורי אורבך, זיכרונו לברכה, אמר, הטובים לתקשורת. הוא לא אמר הטובים לעיתונות, כי אולי גם הוא ידע והבין שרק כוחות נוספים ואידיאליסטים יוכלו לשנות את מאזן הכוחות ואת העוול המתמשך בין ימין לשמאל, דתיים חילוניים, חרדים לעומת שאר האוכלוסייה. לא פקידים שמודידים עיזים מטעם. אבל הכוחות הנוספים הללו שהצטרפו לתקשורת מאיימים על קלמן ועל מעמדו המיוחד כאלה תאנה, שקיבל את תפקידו רק כי הוא לכאורה נציג של הזרם המקופח, המסורתי, הימני הדתי. ובמקום להתנהג ככזה מתוך יושרה ואמת, הוא בוחר עוד לבזות את אלו שתמכו בו כל כך. וזה כולל גם את מקומות העבודה שלו בעבר. כולל ערוץ 20 וגלי ישראל שהוא ביקר אותם. אז קלמן ימשיך למדוד עיזים. ואנשים יגידו, וואו, איזו עיזים יפות, איזו מדידה מדויקת. אבל אנחנו נמשיך להיאבק לשינוי המציאות. להביא צדק ושוויון וזכויות לכולם. רצינו לגדל עיתונאים שמשנים גידלנו ומשרתים.